אנחנו חזרנו להיות ברגל, כמו שאתם רואים עדיין יש לי את הרעל הזה, סימן לא עבר הרבה זמן בהקלטה הקודמת. בואו נתארגן לווייב הבא, ניקח ריג'ן, וואו, איך כבר? אוקיי. טוב, אז בואו ניקח עוד סטיק אחד ונצא לדרך. יש לי 15 רמות. בואו נחכה לאנגל. כן, האנגל, אנחנו מחכים לך. לא לשם, לא לשם. אוקיי, פה כבר הייתי עם קשת. יש פה מפלצות ממש קטלניות. לא מדבר עליו. למרות שהן ממש חזקות. נגיד זה. כן, המקודמת הייתי פה ממש עם ארמה. הקודמת היה לי יותר כסף, כמעט את יותר. היה לי יותר פריבים ופשוט קניתי לשריון חייה. בסדר. תודה שנתת לי להרוג אותך. טוב, בוא נחכה לך בג'ן. תראה לי את הפתמות. תראו, הנה תראו. לא, רגע. הנה, פתמה. הנה, הנקודה הזאתי. אני חד פתמתי. מה זה הבאג הזה? What the fuck? תראו. מה זה? מה זה? הכתבת במכנסיים? אבל אתה לא ערום. סתה קדיש, כי קוראים לי not naked, שזה אני לא ערום 3. אז בואו נתחיל את הווייב. אוקיי, אני קצת מסתור. רמה 43 זה טוב. אני כבר אחסוך לזה. אני אסתדר בלי צ'סט בייט. מה זה קוראים לו צ'סט בייט? מי זובי? חמוד. motherfucker. טוב, אני לא חייב לקנות את השריון. עשרים שניות, 10. למה מישהו לא ידוע התקשר אליי ב1:45 בבוקר? טוב, לא, שריון קודם כל. Just wait. כן, אני צריך. אין לי עוד הרבה. עדיין לא אקטיב? לא. מה שכן? Tinkerbell, מה זה? סתם. אוקיי. What the fuck? אוקיי, קשה עם שרפנס 2. להרוג כזאת כמות. רוצה קצת סטייק, לא תקבל. מאמי, אני רוצה סטייק. חלב או סטייק? חלב סטייק. תראו. אני אעשה להם סובי ממטרה.
שוב ושוב עם המטרה. יש. בוא נעשה ככה. כי עכשיו עומד להיות, נראה לי עכשיו בווייב הבא, עומד להיות ווידר סקלטון שמחזיק פייר, כאילו אש. כאילו, את האלמנט אש, כן. אז קיצר, הוא גם מרעיל אותי וגם שורף אותי, וזה ממש קשה. קשתים. טוב, אין לי הרבה סיכוי נראה לי. כל הקשתים האלה, ואני בלי קשת ובלי כובע. אני פשוט אברח לחנות. אני לא יכול. שיט. הנה, דודו. אמא, חצי חיים. ריג'ן. יואו, איזה מזל. פאק. טוב, כובע. גה. יש לי פול פרוטקשן. עכשיו, זה מה שאנחנו צריכים אליו. 55 חומות. שרפנס 8. שכחתי שזה באמצע המשחק. גה. טוב, זה קצת קשה יהיה. ושברתי עוד טורץ'. פאק. זה הביא אותי. לא, מה? חייב אוכל. בוא נקנה ריג'ן אחד. אוכל אחד. 2, 3, יופי, ידעתי שיש לי עוד ריג'ן. הכל איתי הולך עוד מה. הנה, עכשיו תראו את זה. אוקיי, בואו נתקמפר פה נראה לי. הולך ללכת שבפיים. Can you come please? טוב, אז בואי. אבל זה כבר סיים את הווי. גה. אוקיי, הנה. What the fuck? תודה לבוסטים. וואו. קודם כל המיני זומבי זה. המיני זומבים זה לא כזה בעיה. הזומבים זה לא בעיה, קיצר. הקיצ'ק. אוקיי, הם מהירים. הוא מת. סולסן, תודה גבע. גה. Next wave. טוב, יאללה. וואו, 5 מכות, 6,
רגע, 8 מכות להרוג אחד, וואו. יש עוד בייבי זומבי אחד, לא אחד שם, אבל... אני עובר את זה, כן. זהו, זה ספר קומה נראה לי. טוב, אני חושב שזה פרק זה יקצר הכל, נראה לי, אבל אני טועה. אז אני פשוט אעצור את ההקלטה וזה יהיה פרק 2 ואני אחזור עכשיו. כן, אני חוזר ישר פשוט, אז יאללה ביי, ויש לי חץ באזור what the fuck. יש לה ביי.